אנחנו נמשיך הלאה לדבר בנושא של תפילת שחרית, קריאת שמע וברכותיה. פרטי דינים שיש לגבי הפסק, לגבי תפילין, מה עונים, מה לא עונים, באמצע קריאת שמע וברכותיה. נתחיל בעניין הראשון של עניית השם אלוקיכם אמת. תקנו, בסדר התפילה תקנו, לאחר סיום קריאת שמע, לחזור ולומר את המילים השם אלוקיכם אמת. וכל זה למה? כדי להשלים רמח תיבות, שבסדר קריאת שמע יש רש ממהי תיבות. וכדי שנגיע לרמח תיבות, הוסיפו את המילים השם אלוקיכם אמת, שבעצם חזרה על שלוש מילים האחרונות. ובדרך כלל נוהג לומר את זה החזן. נראה מה כותב מרן השולחן ערוך בעניין סימן סמך לסעיף ג' בקריאת שמע יש רש ממהי תיבות כדי להשלים רמח כנגד דבריו של אדם מסיים שליח ציבור השם אלוקיכם אמת וחוזר ואומר בכל רם אלוקיכם אמת הגעה ובזה כל אדם יוצא הועיל ושומעים מפיו של שליח ציבור ג' תיבות אלו כלומר מדין שומע כעונה אז בעצם מה החובה עליי בתור מתפלל? לכוון לחזן ולכוון לצאת ידי חובה מהחזן מדין שומע כעונה. אבל החובה נוספת היא שהחזן יכוון להוציא. נכון? צריך שהחזן יכוון להוציא כי בלי כוונת שומע ומשמיע אין שומע כעונה. טוב? הרמה כתב, מרן הוסיף ואמר, ואם היחיד רוצה גם כן לומר עם השליח ציבור, אין איסור בדבר. ואם הוא קורא ביחיד, שהוא לא מתפלל בציבור, יכוון בתתווה ובבים שבאמת ויציב שעולים צעדיק 90, והם כנגד ג' שמות הוויה, שכל אחד עולה כבב, הוויה זה כבב, ודלת אותיותיו הם למד. שלוש שמות הוויה ביחד עם השמות, עם האותיות, זה למד. שלוש פעמים זה 90. אז ויציב ונכון וקיים וישר זה כנגד זה. קצת דחוק, שבזה אנחנו יוצאים רמח תיבות. אבל יותר טוב מכלום. אבל, כפי שאני אקרא לכם בשם ברכי יוסף שהביא בשם הארי הקדוש, שהארי הקדוש היה נוהג לומר, השם אלוקיכם אמת, תמיד גם כשהוא היה מתפלל ביחיד. ולא הסתמך על העניין הזה של ויציב ונכון וקיים. אלא היה חוזר ואומר, השם אלוקיכם אמת. וככה המנהג שלנו. בוא נראה מה אומר ברכי יוסף הרב חידה. ואם הוא קורא ביחיד, ואם הוא לפול מעדי יתמר בירושלמי, אם קורא ביחיד שרי ללכפו לשם אלוקיכם, וכן הסכימו הרב בח והרב פרי חדש כדברי ירושלמי, ושמעתי שכן כתב מהרחו שנהג כן רבנו הארי, שיומר השם אלוקיכם אמת. פה הוא דן שלכאורה איך אפשר לחזור פעמיים בבת אחת על המילים השם אלוקיכם אמת. הרי לכאורה זה דומה לאומר שמה שמה משתקין אותו. האומר מודין מודין משתקין אותו. אסור לומר שמה ישראל, שמה ישראל פעמיים. למה? או אחד, אחד. נגיד אחד שלא כיוון, לא יחזור ויגיד את המילה אחד פעמיים. כי זה מראה כאילו שתי רשויות. לכאורה גם בהשם אלוקיכם אמת, אם הוא חוזר ואומר פעמיים, יש פה כאילו שתי רשויות, אבל לא חששו לזה. כנראה בגלל שהשם אלוקיכם אמת זה לא כמו המילה אחד או כמו שמה. בכל זאת, משהו כללי יותר. לכן אומר הירושלמי, מותר לחזור. יש לנו עדות של הארי הקדוש, שהיה נוהג לחזור. ומכאן תשובה, שמי שמסופק, אם החזן מכוון להוציא אותו, ואני מוסיף ואומר לכם, שבדרך כלל החזן לא מכוון להוציא, לא מצוי שהחזן מכוון להוציא, לכן עדיף שכל אחד ואחד, יאמר ביחד עם החזן, השם אלוקיכם אמת, להשלים רמח תיבות. הדין הזה להשלים רמח תיבות, לומר השם אלוקיכם אמת, מנהגנו לומר אותו גם בקריאת שמע על המיטה. שלוש פעמים אומרים השם אלוקיכם אמת. פעם אחת בקריאת שמע של מצווה, בשחרית, פעם אחת בקריאת שמע של מצווה, בערבית, ופעם אחת בקריאת שמע על המיטה, שאומר, וחוזר ואומר השם אלוקיכם אמת, כדי להשלים רמח תיבות. קריאת שמע שאדם אומר בבוקר, אם הוא אומר, בקורבנות, אם הוא אומר, לא חייבים, אבל אם הוא אומר,
לא צריך לחזור ולומר השם אלוקיכם אמת. כמו כן, אם אדם מניח תפילין של רבנותם, וחוזר וקורא קריאת שמע בשביל תפילין רבנותם, טוב, בכלל לא נוהגים להגיד ויומר, זה לא מעשי. אבל למשל, אביא לכם דוגמה, אם אני מתפלל ערבית מוקדמת, אם הציבור מתפלל ערבית תפילה מוקדמת מפלג המנחה, אז כשאני קורא קריאת שמע בערבית מוקדמת, אני מכוון שלא לשם מצווה. כי אחרת יהיה לי בל תוסיף, מה פתאום עכשיו שם מצווה? עכשיו זה יום, מה פתאום אני מתכוון עכשיו שם מצווה? וגם אני לא רוצה לכוון לשם מצווה, שלא יהיה תרתי דסתרי. לכן אני מכוון שלא לשם מצווה. אחר כך, כשהגיע הזמן, אני חוזר וקורא קריאת שמע לשם מצווה, נכון? אז בקריאת שמע הראשונה של ערבית, לא אמרתי השם אלוקיכם אמת. בשביל מה להגיד? זה רק קורה בתורה. לא חייבים להגיד השם אלוקיכם אמת. אין עניין של רמח תיבות. לעומת זאת, בקריאת שמע השנייה, שחזרתי בערב וחזרתי לומר קריאת שמע לשם מצווה, כי זהו הזמן, פה אני חוזר ואומר השם אלוקיכם אמת. להשלים רמח תיבות. בסדר? בוא נראה מה כותב הרב בן איש חי. מספר הרמח תיבות לקריאת שמע הוא כך. 6 דשמע ישראל, 6 דברוך שם כבוד מלכותו, 42 דבאהבת, עין ב' של ויה עם שמוע, עד וסמתם, 50 דבסמתם עד ויומר, וסמך ת' דויומר. סך הכל רש מ"ה. ועם ג' תיבות שכופל השעץ, נשלמים רמח תיבות. ודע כי במספר הרמח הנזכר יש כוונות עמוקות בכל הפרטים. ואי אפשר להיות נחסר אצל כל אחד ואחד ממספר הרמח כלום. לכן גם היחיד הקורא קריאת שמע, בין דשחרית, בין דערבית, בין קריאת שמע על המיטה, צריך לכפול ג' תיבות השם אלוקיכם אמת, כדי להשלים הרמח. מי הוא? השעץ, מצד בחינתו, יש לו כוח יותר בהשלמה הזו של כפל ג' תיבות הנזכר. ולכן אם האדם מתפלל עם ציבור שיש שם שליח ציבור עומד, ישמע כפל מן השעץ, והוא אינו צריך לכפול, אלא רק יכוון להשלים רמח שלו מן שמיעתו הכפל משעץ. כבר אמרתי קודם, כל זה יפה דווקא שהשעץ מכוון. הוספתי ואמרתי שאפשר לומר כמעט בוודאות שהשעץ לא מכוון. לכן, עדיף כך לנהוג, כך אני נוהג, כך נהג הרב. כל פעם שאני מתפלל, אני אומר, השם אלוקיכם אמת ביחד עם החזן. וגם בקריאת שמע למיטה, חוזר ואומר השם אלוקיכם אמת. חוץ, מקריאת שמע שאני מתפלל בערבית, אם אני מתפלל תפילה מוקדמת. פה אני לא אומר השם אלוקיכם אמת, כי זה כקורא בתורה. ומעידך, כשאני חוזר וקורא קריאת שמע אחרי תפילת ערבית, לשם מצווה, אז אני חוזר ואומר השם אלוקיכם אמת. כן, בבקשה. חייבים לשמוע. בוודאי, כל המושג של שומע כעונה צריך כמה תנאים. א', שומע, שצריך שומע ומשמיע יחד מכוונים. צריך גם לשמוע וגם לכוון. כן? מצוין. אתה מתכוון כשאתה נמצא באמצע 18 והציבור הגיע לקדושה שכתב השולחן ערוך שהוא יכוון לשמוע מהחזן ויכוון לצאת. אסור לומר קדושה באמצע 18. אז פה במקרה שלך אתה חושש שהחזן לא מכוון להוציא, מצד שני אתה רוצה לצאת ידי חובה, אז עשית תנאי עם חבר שיושב לידך שיגיד בכל קדושה ויכוון להוציא אותך. מצוין. קרא מה שכותב הרב בספר יחווה דעת. בסיכום, יחיד שקורא קריאת שמע בשחרית או בערבית, או שקורא קריאת שמע שעל המיטה, מסיים בשלוש תיבות אלו, שהם השם אלוקיכם אמת, להשלים רמח תיבות שכנגד רמח איבריו של אדם. אבל כשמתפלל עם הציבור, ישמע מהשליח ציבור שלוש תיבות אלו ויצא ידי חובה. ונראה שאם אינו שליח ציבור קבוע, אלא חזן שירד לפני התיבה באקראי, ואינו בקיא בהלכה לכוון להוציא את השומעים מדי חובתם, טוב שהיחיד יאמר עמו שלוש תיבות אלו. טוב. בסדר, גמרנו את הקטע הזה, עכשיו נבוא לדבר בעניין מי שהתבלבל באמצע קריאת שמע, ברכות קריאת שמע. בברכות קריאת שמע יש לנו פעמיים, הגדול הגיבור והנורא. פעם אחת, הקל המלך הגדול הגיבור והנורא, קדוש הוא.
וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה. זה הקטע הראשון. הקהל המלך הגדול, הגיבור והנורא, קדוש הוא. הקטע השני, באהבת עולם, אנחנו אומרים, כי בשם קודשך, הגדול, הגיבור והנורא, בטחנו, נגילה ונשמחה בשעותיך. יש לנו פעם אחת, הגדול, הגיבור והנורא, קדוש הוא, פעם אחת, הגדול, הגיבור והנורא, בטחנו. תראו לעצמכם, אדם שהגיע לגדול, הגיבור והנורא, ונעמד. איפה אני נמצא? בטחנו או קדוש הוא? אם אני נמצא בברכה שנייה, שזה אהבת העולם, או שאני נמצא בברכה ראשונה, שזה תקל ברוך, לפני כן, יוצר המאורות, ברכה ראשונה. מה אני עושה עכשיו? אני לא יודע איפה אני עוצר. אני לא יודע איפה עצרתי. אני נמצא הגדול, הגיבור והנורא. אני אמשיך בתחנו, שזה אהבת העולם, וחזור לקדושו, שזה לקל, שזה לפני קדוש קדוש. תקל ברוך. טוב, כותב הגינת ורדים, תראו מה הוא כותב, אמנם בנמדון דידן, שנסתפק בגיבור והנורא, אם נאמר שיחזור לברכת יוצר אור, אהב אלה ספק בברכות הרבנן, דברכות אלו הם מדרבנן, ובחזרה שחזר לברכת יוצר אור, מתקלקל בספק איסור ברכה לבטלה, ומוטב שיתקלקל בספק איסור ביטול ברכה דרבנן, ולא לבוא לידי ספק נושא שם שמיים לבטלה, ותו דשב ואל תעשה שאני, ואין ראיה לזה מאחד להסתפק אם קרא קריאת שמה או לא קרא, דקאי מנן חוזר וקורא אותה בכל, בכל ברכותיה, דעתם, אגב דחל עליו חומרת פסוק ראשון שהוא מן התורה, השתרבו והשתרבו לחיובו בשאר הסדר שיאמר כל נוסח קריאת שמה בכל פרשיותיה ובכל ברכותיה. אמנם הכה בנידון דידן, דהן עליו חיוב חזרה מן התורה, שהרי עדיין לא הגיע לקריאת שמה, מניין יחול עליו חיוב ברכות הללו שאינם אלא מדרבנן. אומר הגינת ורדים, הלכה למעשה, שאם אדם עכשיו מסופק אם הוא נמצא בברכה ראשונה או בברכה שנייה, ברכה ראשונה היא ברכת יוצר אור, ברכה שנייה היא ברכת אהבת עולם, והוא לא ידע מה זה הקהל הגדול הגיבור והנורא, הגדול הגיבור והנורא, בטחנו או קדוש הוא, יחזור לאחרונה, לא יחזור בברכה ראשונה, זה יגיד את הברכה האחרונה. תגיד, בטחנו, נגילה ונשמחה בשירתך. ואף על פי שיש 50% שבעצם הוא מפסיד ברכה. תראו לעצמכם שהוא בעצם שכח, והוא נמצא בברכה הראשונה. אז אתה אומר לו עכשיו לדלג לאהבת עולם. מה אם ברוך אתה השם יוצר המאורות? הוא דילג עליה. אומר הרב הגינת ורדים, אני מעדיף שהוא ידלג, יש 50% שהוא ידלג, מאשר 50% שהוא יברך ברכה לבטלה. כשהוא יברך ברכה לבטלה, 50% זה איסור דאורייתא. אבל אם הוא מדלג על ברכה, זה לא איסור דאורייתא. הוא לא קיים את המצווה כתקנה. מי תיקן לברך ברכות קריאת שמה? חכמים. אז חסר לו במצווה דרבנן. טוב, בסדר. שיהיה חסר לו במצווה דרבנן. אבל זה הרבה פחות חמור מאשר לחזור ולברך ברכה לבטלה בקום עשה. אם הוא חוזר ומברך ברכה לבטלה, זה איסור דאורייתא. לא תיסה. לכן אני מעדיף שבע אל תעשה עדיף. תהיה רגע, אל תחזור. תסתפק בברכה האחרונה שהיא בטוחה שאותה לא אמרת. ברכה הראשונה יש 50% שלא אמרתי, עדיף שלא תאמר. זה לא הפסד. אלו דברי הגינת ורדים וזה מה שהוא פוסק. הוא שונה ממה שכתב מרן, מרן השולחן ערוך כתב, מי שנסתפק אם ברך, אם קרא קריאת שמע או לא, דיינו. תארו לעצמכם, זה מוזר קצת, אבל בואו נגיד מה שכתוב בגמרא. אדם הולך לישון, קורא קריאת שמע של המיטה, פתאום הוא אומר, אני לא יודע, התפללתי ערבית, לא התפללתי ערבית, לא זוכר. פללתי ערבית או לא, לא זוכר. הבעיה היא לא על תפילת 18, תפילת 18 אפשר לפתור אותה בזה שאדם מתפלל תפילת ערבית נדבה ולא בעיה. אבל הבעיה היא קריאת שמה. קריאת שמה זה דאורייתא. אומר לו מרן השולחן ערוך, חייב לחזור ולקרוא קריאת שמה כספק דאורייתא לחומרה. אבל לא להסתפק בקריאת שמה, אלא חייב לחזור ולקרוא את ברכות קריאת שמה יחד עם הקריאת שמה. זה הדין. אז אומר מרן, מי שנסתפק אם קרא קריאת שמה, חוזר וקורא אותה בברכותיה. תשאלו אותי למה. מילא קריאת שמה היא דאורייתא. ספק דאורייתא לחומרה. ברכות הן דרבנן. אז לגבי הברכות תגיד, ספק דרבנן לכולה. קשו את זה כל הראשונים. נאמרו כמה תשובות בדבר. התשובה המקובלת שכתוב בתרומת הדשן, כך הייתה התקנה. לא מקשים קושיות. כשחזל התייחסו למקרה הזה הספציפי, אמרו, כך הורו לך.
אם אתה חוזר וקורא קריאת שמע מצד דין ספק דאורייתא לחומרה, ביחד עם זה אתה חוזר גם לברך את הברכות שלה. אפילו שלגבי הברכות יש מקום להגיד ספק דרבנן לכולה, לא אומרי, צריך לחזור. אז הוא שואל, גינת ורדים על עצמו, רואים אנחנו שבברכות קריאת שמע לא אומרים ספק דרבנן לכולה, אלא מחמירים וחוזרים ומברכים. אז למה אמרת לברך את הברכה האחרונה? אז הוא עונה לך תשובה פשוטה. כל הדין הרוי שאמרנו שחוזרים לברך, זה מכוח הקריאת שמע עצמה. כשאתה מסופק אם קראת קריאת שמע או לא, אז מטילים עליך חיוב לחזור ולקרוא קריאת שמע, בדין ספק דאורייתא לחומרה. ואגב כך, הברכות חלות עליך. אבל במקרה שלנו עוד לא התחיל קריאת שמע. הספק שלו מתחיל רק בברכות, לא בקריאת שמע. קריאת שמע הוא עומד להגיד. אין לו בעיה אם להגיד את זה. כל הספק שלו זה באיזה ברכה הוא עומד. ברכה ראשונה או ברכה שנייה. זה ספק רק בברכות. ספק רק בברכות, אומרים ספק דרבנן לכולה. לכן תברך את הברכה השנייה, אל תברך את הראשונה. ואפילו אם תפסיד אותה, תפסיד אותה. אלו דברי הגינת ורדים, דברים של טעם. רגע, רגע. תראו, לפני, אני אשמע את השאלות מיד. בואו תראה מה הביא הרב, הבאתי את התשובה של הרב יביע עומר, בגלל שהוא מביא את רבי חיים פלאצ'י פה, ולא היה לי את הספר. וראיתי כמו כן, להרב יפה ללב, זה רבי חיים פלאצ'י, שנסתפק ממי שהיה עומד בתפילה. הוא מצא עצמו אומר במהרה בימינו, ולא ידע אם הוא עומד בברכת המינים ותכניהם במהרה בימינו, או בברכת תשכון בעניין עולם במהרה בימינו. אתם יודעים, במהרה בימינו, שוב, זה אותו דבר יש לנו גם בתפילת 18. יש לנו פעם אחת במהרה בימינו למינים ולמלשינים, ומלכות הראשה מהרה תעקר ותשבר ותכנם ותכניהם במהרה בימינו, ברוך אתה השם שובר אויבים ומכניע זדים. ויש לנו עוד אחד, תשכון בתוך ירושלים עירך, ובנה אותה בניין עולם במהרה בימינו, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. במהרה בימינו, איפה הוא עוצר? לא יודע, במהרה בימינו למינים, במהרה בימינו תשכון. מה עושים? וכתב שיש לומר, דהווה כספק התפלל, שחוזר ומתפלל, ולא חשיב כמוציא שם שמיים לבטלה. אומר הרב יפה ללב, חייב לחזור לה במהרה בימינו הראשון. לא לשני, אלא לראשון. תגידו לי אתם, מה ההבדל בין המקרים? למה בתפילה, כשיש לו ספק איפה הוא עוצר, אומרים לו לחזור לראשון? ואילו הגינת ורדים לגבי ברכות קריאת שמע, כשיש לו ספק איפה הוא נמצא בברכה הראשונה, בברכה השנייה, פסק הגינת ורדים לחזור לברכה השנייה. פה אתה אומר ספק ברכות להקל, ואילו ב-18 אתה לא אומר ספק ברכות להקל. נו מה? נכון, יפה מאוד. צדק, כלשון חכמים, הוא אמר, הורס את כל ה-18. הביטוי בתלמוד הוא, ברכות מעקבות זו את זו. ב-18, ברכות מעקבות זו את זו. עכשיו, אם יש לך ספק כלשהו, כן, שאתה לא ברכת ברכת למינים, ואתה מדלג לברכת תשכון, כל ה-18 שלך הוא ברכה לבטלה. וכל מה שאתה מברך, כאן הוא להבא, זה ברכה לבטלה. לעומת זאת, ברכות קריאת שמע לא מעקבות זו את זו. אם אני עכשיו דילגתי את ברכת יוצר אור, ואני אומר ברכת אהבת העולם, יצא. בברכת אהבת העולם. אז מה חסר לי? ברכת יוצרו? טוב, שב ואל תעשה, אל תגיד יוצרו. הבדל הוא מאוד פשוט. לכן הלכה למעשה, בזה חוזר, בזה לא חוזר. יראו מה כותב הרב בן ישחי בעניין. אם נתבלבל באמצע תפילתו, ואינו יודע איכן הוא עומד, חוזר לראש התפילה. נתבלבל עד שלא סיים שלוש ראשונות. אבל אם ברור לו שסיים שלוש ראשונות כראוי, ונתבלבל באמצעיות, זה לא יודע אם עומד באתה חונן או בשאחריה, חוזר לאתה חונן. ואם ברור לו על ברכה מן האמצעיות שהמרק ההוגן וחתם בה, חוזר לברכה שהיא אחר אותה ברכה שברור לו שהמרק עולה כהוגן. ועיין חסד לאלפי. טוב, כן, את ההבדל הוא מאוד פשוט וברור. כן, בבקשה, מה רצית לשאול? שואל כאשר זה לא ספק שקול. טוב. הוא אומר, כאשר יש לו ספק שהוא לא ספק שקול. אביא דוגמה. פתאום נכנס לספק שאולי לא אמרתי ברך עלינו. מי שלא אמר ברך עלינו חוזר. נכנס עוד דמיון בראש, אולי לא אמרתי ברך עלינו. הוא אומר, מבחינת סיכויים, 80% שאמרתי ברך עלינו, 20% שלא אמרתי ברך עלינו. אז יש איזו תשובה בהלכה. בהלכה כתוב שהכל תלוי מתי הוא נמצא. אם הוא נמצא בתוך 30 יום, חזקה שלא אמר, ככה חז"ל אמרו, חוזר.
אז הפשט הוא שזה לא ספק. ואם הוא עבר 30 יום, אז חזקה שאמר. דרך אגב, באופן אישי, אני באופן אישי בדקתי את עצמי גם כן, בבדיקה של משהו ספונטני. ראיתי שאצלי זה לא עובד ב-30 יום, ולא בגלל שאני כזה עילוי, לא כזה. פשוט עניין של הרגל. זאת אומרת, בדקתי וראיתי שאפילו אחרי שאמרתי 20-30 פעם, הופך עולה עמו ישראל ברך עלינו, הופך עולה עמו ישראל ברך עלינו, הופך עולה עמו ישראל ברך עלינו, חזרתי בחזרה להרגל של השנים הקודמות בחורף, וכבר באופן אוטומטי אני אומר, הופך עולה עמו ישראל ברך עלינו. מה שחזל אמרו 90 פעם, אם דיברו באחד שאין לו הרגל, הוא מזה גם דיברו במצב נורמלי, אבל אם אתה מרגיש בעצמך שאתה השתנית, אז אתה יכול לפסוק לעצמך שהשתנית. אין בזה הלכה ברורה. מכל מקום אני חוזר. הלכה היא שאם אדם מסופק ולא עברו 90 תפילות, שעדיין אין לו חזקה, אז חזל אומרים הפוך, שתולים אותו בחזקה דמי עיקרה. חזקה דמי עיקרה שהוא שייך לקיץ. אז מסתבר שאתה דילקת ולא אמרת. נגיד לא אמרת, בראש חודש יעלה ויבוא בתפילת מנחה ושחרית, שההלכה שחוזר. יש לך ספק כלשהו שלא אמרת, בכזה מקרה חייב לחזור. ולא מועיל בזה רוב, אני גם אגיד לך למה לא מועיל רוב. כי על הצד שלא אמרת, יעלה ויבוא, אז כל ברכה שאתה מברך מכאן או להבא היא ברכה לבטלה. עכשיו, לא הולכים בברכות אחר הרוב. מה יש לך רוב? 70% שאמרתי, אבל זה לא מספיק כדי להכריע לברך. הראיה, אתה מכיר את הרשב"א המפורסם שאמר. הרשב"א אמר, אפילו אם יבואו 100 מגדולי הדור, ויאמרו לברך, ורב אחד יאמר לא לברך, אין הולכים בברכות אחר הרוב. כך למד הרשב"א, בתשובה. ומזה למדו הספרדים את העניין הזה שספק ברכות להקל אפילו נגד מרן. מרן השולחן ערוך זה מרא דאתרא, פוסק שלנו המרכזי, אנחנו נשענים עליו בכל דבר, עד שזה מגיע ללכות ברכות, תשים לב. מגיע ללכות ברכות? לא, עד כאן. מרן אומר לברך? לא, אנחנו פוחדים, לא לברך. מרן כותב, מי שנפלה תליתו, יחזור ויברך, נכון? אנחנו לא מברכים, נכון? מרן כותב, הסיר את תליתו לרגע אחד לצאת לשירותים, וחוזר ונוטל אותה, יחזור ויברך, אנחנו לא מברכים. ספק ברכות להקל. למה? למה? הרי מרן הוא מכריע. בדיני ממונות הולכים אחרי מרן. בדיני איסור ויתר הולכים אחרי מרן. בדיני עגונות הולכים אחרי מרן. למה בהלכות ברכות לא? תשובה, הלכות ברכות, דבר כל כך חמור, שאמרו שלא הולכים אחרי הרוב. מרן הוא כמו רוב, לא מועיל רוב. אז עכשיו מה אתה אומר? מה הוא מועיל הרוב שיש לך? אתה אומר, מבחינת סיכויים, רוב הסיכויים שאמרתי. אבל מי מתיר לך עכשיו על 30% לברך ברכה לבטלה? ברוך אתה השם, הטוב שמך הולך נאה להודות. ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום אמן. מי יתיר לך? הרי זה ברכה לבטלה. אתה אומר בקום עשה, ברוך אתה השם. אם דילקת ולא אמרת יעלה ויבוא, זה נקרא ברכה לבטלה. התשובה היא, כדי להציל את עצמך מברכה לבטלה, אומרים לך, תחזור לרצה. תאמר רצה, תקנה. תגיד יעלה ויבוא, ברוך אתה השם מחזיר שכינתו לציון, וככה תתפטר מזה. טוב, עכשיו נדבר בעניין למה מפסיקים בקריאת שמע וברכותיה. ציטטתי לכם פה דברי מרן, 4 סעיפים בשולחן ערוך, אחר כך נסביר אותם אחד לאחד. בואו נקרא. סימן סמכבב. בין הפרקים, תום אדם נכבד, הוא משיב שלום לכל אדם. ובאמצע, בתוך הפרק, שואל בשלום מישהו ירא ממנו, כגון אביו או רבו, או מישהו גדול ממנו בחוכמה, או מלך או אנס, הוא משיב שלום לאדם נכבד, ואפילו באמצע פסוק. חוץ מפסוק שמע ישראל, ברוך שם כבומרתו לעולם ועד, שלא יפסיק בהם כלל. אם לא מפני מי שירא שמה יארגנו. אם שכח להניח ציצית ותפילין, יכול להפסיק בין הפרקים להניחם ויברך עליהם. הרמ"א כתב, ויש אומרים שלא יברך עליהם עד אחר התפילה. והכי נהוג לעניין תפילין. לקדיש ולקדושה ולברכו, מפסיק אפילו באמצע הפסוק, וכן למודים, אבל לא יאמר אלא תיבת מודים בלבד. הרמ"א כתב, וכן בברכו לא יאמר השתבח והתפאר, מה שמפורסם להגיד את זה, בכלל אנחנו לא נוהגים לומר את זה. ויש שומעים דאמן שעונים אחר כל הקדוש ואחר שומע תפילה, יש לו דין קדושה ויכול לענות אותם בקריאת שמע וכן עיקר. ולכל הנמילי פוסקים, מכל שכן באומר תחנונים. כהן שהיה קורא קריאת שמע וקראו לו הקרוא בתורה, יש מי שאומר שמפסיק, יש מי שאומר שאינו מפסיק, והלכה כדבריו. אלו הם בין הפרקים, בין ברכה ראשונה לשנייה, ברוך אתה השם יוצר המאורות, בין שנייה לשמע, ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל באהבה, שמה התחנה השנייה, בין שמע לוויה עם שמוע, בין וויה עם שמוע לוויומר, אבל בין ויומר לבאמת ויציב,
לא יפסיק, שלא להפסיק בין השם לאמת, אלא יאמר, אני השם אלוקיכם אמת, ואז יפסיק כדין באמצע הפרק. טוב, נסביר בקצרה. קודם כל, חזל נתנו לנו דין להפסיק בשביל עניית שלום. רבותיי, הדין הזה לא נוהג היום. כל הפוסקים כתבו שהיום לא אומרים שלום, כי אפשר לנענע בראש, יוצאים ידי חובה בענייה בראש. כל העניין שהתירו לומר שלום הוא מפני הכבוד. חשוב העניין הזה של הכבוד, שלא ייפגעו, כדי לא לפגוע ביהודי. דבר, עניין, דבר חשוב מאוד לא לפגוע. בשביל זה התירו לנו להפסיק באמצע קריאת שמע וברכותיה. כתוב, משיב שלום לכל אדם. אם אדם אומר לך שלום, אתה צריך לענות לו שלום, כן? טוב. או לאדם נכבד, אפילו בתוך הפרק. אפילו בתוך הפרק. או לאבי ואמו, אפילו מותר לך להתחיל ולאמר שלום. אז כולם יגידו לי היום, זה לא רלוונטי. מה? קודם כל אפשר להגיד, אני בקריאת שמע. לרמוז לו. מבין? תגיד לו בקול. ואהבת את השם אלוקיך. נו, אז הוא מבין, הוא לא ייפגע. אבל דבר אחד צריך לדעת, שמותר להתייחס. התייחסות אני מתכוון ברמיזה. הרי מרן כותב בשולחן ערוך, שאסור לאדם לרמוז בעיניו ובשפתיו בקריאת שמע, פסוק ראשון, בכל פרשה ראשונה. זה הלכה מפורשת. מי ואהבת? עד והיה עם שמוע, אסור לעשות שום דבר. שום דבר. אסור לעשות כלום. צריך להתרכז בקריאת שמע. וקל וחומר לא לרמוז בעיניו ולקרוץ בשפתיו. אלו דברי מרן. עכשיו בא אליך מישהו, אתה נמצא בהפתעה, אתה נמצא בבית כנסת שטיבל, באים כל מיני שנוררס, הוא פושט את ידו, הוא אומר לך צדקה, צדקה. כן? אתה לא חייב לתת לו. חייב ולא חייב זה לא, זה כבר עניין אחר. אבל לפחות להתייחס צריך. נכון? כתוב, והמברכו זוכה ב-11. כתוב, 11 ברכות. אז בלברך לא חייבים, אי אפשר להפסיק, אבל לברות להתייחס. אתה רוצה לומר לו, אחר כך, אין לי, יש לי, לפי העניין. וגם לתת, אם אדם רוצה לתת צדקה, זה גם כן יחס. פשוט שמוצווה לתת, גם בקריאת שמע. ואני חוזר, אם יתירו חכמים לדבר משום הכבוד, היום לא נוהגים בזה, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שיתירו להתייחס. לכן בוא נגיד, גם אבא שפונה אליך באמצע קריאת שמע, הוא יבין אם אתה תאמר לו אני בקריאת שמע, אם אתה תרמוז לו שאתה בקריאת שמע, אבל לרמוז חייבי. אוי ואבוי לאדם שלא ירמוז. זה זלזול גדול, ויצא שכרו בהפסדו, זה נקרא מצווה הבאה בעבירה. לסיכום ההלכה, היום ההלכה הזו של דיבור מפני הכבוד, מפני השלום, לא נוהג, אבל להתייחס צריך. דבר נוסף, עניין שלא לא היה לו תפילין. הביאו לו תפילין וטלית, לא היה לו קודם, והביאו לו באמצע קריאת שמע וברכותיה. אז מרן השולחן ערוך כותב, שיפסיק בין הפרקים ויברך עליהם. שוב, בין הפרקים זה יוצר המאורות, ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל באהבה. אבל, אם הביאו לו את התפילין אחרי קריאת שמע, אחרי קריאת שמע, שזה כבר אין בין הפרקים, דהיינו באמצע ויציב, יניח ולא יברך. מתי יברך? אחרי 18. יניח, ימשמש בידו בתפילין, ויברך. ימשמש בתלית, בציציות, ויברך. הרי מצוות ציצית ותפילין זה מצווה תמידית. זה לא מצווה שעוברת אחרי רגע אחד. לכן, אם לא ברכת בהתחלה, אתה יכול לברך גם בהמשך. לסיכום, לדעת מרן, אפשר לברך על ציצית ותפילין בין הפרקים. אסור לברך על ציצית ותפילין בתוך הפרק. לדעת הרמה, על תלית לא מברכים בין הפרקים וקל וחומר בתוך הפרק. ואילו על תפילין מברכים גם בתוך הפרק. כולה ברמה. איפה הרמה כותב את זה? הרמה כותב את זה בסעיף ח'. טוב, סימן, תראו בעמוד מספר 4. עמוד מספר 4, קטע הראשון במה שהבאתי, שולחן ערוך, סימן סמך וב. צריך לסמוך גאולה לתפילה. ולא יפסיק לאחר שאמר גאל ישראל. רק אם יראו אונס שלא הניח תפילין להזדמנו לו בין גאולה לתפילה, מניח אז, ולא יברך עליהם עד אחר שיתפלל. אבל תלית לא יניח אז. ואם שלא אמר גאל ישראל, להזדמנו לו תלית ותפילין, שזה בתוך הפרק, מניחם, ולא יברך עליהם עד אחר התפילה. הרמה כתב הגאה, יש אומרים שקודם גאל ישראל יברך על התפילין, ואחי נהוג.
אז יוצא אם כן שתי מחלוקות בין מרן לרמה. זאת אומרת כך, מחלוקת ראשונה בעניין תפילין, שלדעת מרן מברך על תפילין רק בין הפרקים, ולא מברך על התפילין בתוך הפרק. ולדעת הרמה מברך על התפילין גם בתוך הפרק. מחלוקת שנייה לעניין תלית, שלדעת מרן מברך על התלית בין הפרקים. דהיינו, גם בין הפרקים מברך על התלית. לדעת הרמה, על תלית לא צריך לברך. תברך על התלית אחר כך. הרמה מחשיב את התפילין יותר מהתלית. מרן משווה ביניהם. תלית ותפילין שווים. שוות. מבחינת המצווה זה שווה. וכמו שמותר לך להפסיק לתפילין בין הפרקים, מותר לך להפסיק לתלית בין הפרקים. אבל לא בתוך הפרק. טוב, אלו שתי המחלוקות בין מרן להרמה. צריך לדעת שיש עניין גדול, על פי דברי חז"ל, להתפלל תפילת 18 עם תלית ותפילין. כך כתוב בשימושה רבה. אמר רבה, כל המתעטף בציצית, הוא מניח תפילין, וקורא קריאת שמע, הוא מתפלל, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. שמתם לב לביטוי, מתעטף בציצית, מניח תפילין, קורא קריאת שמע, הוא מתפלל. כלומר, יש עניין גם בתפילה, להיות מעוטף בתלית ובתפילין. לכן, יש בזה עניין, שזה חלק ממצוות התפילה. מקום אחר כתוב, כל המתעטף בתלית ומניח תפילין וקורא קריאת שמע, הרי זה קבלת עול מלכות שמיים שלמה, זה גם ביטוי בחז"ל. שוב עניין של תלית, רואים אנחנו שהתלית והתפילין הם חלק גדול ממצוות קריאת שמע וחלק גדול ממצוות תפילת שחרית. לכן אדם צריך להשתדל מאוד, רק בשעת אונס יתירו לו, אין לו ברירה, לא אין לו תפילין, אז הוא יתפלל שחרית, יעבור הזמן. אז הוא יתפלל שחרית לפחות בזמן והניח תפילין אחר כך. אבל לעשות את כל המאמצים, לקרוא עד כדי כך, שאם אדם יש לו עכשיו תפילה ביחיד, עדיף להתפלל ביחיד. כמו למשל, אם למשל אין לו עכשיו תפילין, אבל חבר שלו יש תפילין. אז חבר שלו אומר לו, תשמע, אני אתן לך את התפילין, כשאני אגמור את התפילת 18, יחלוץ את התפילין וישאיל לך אותם. אז מוטב שאני אתפלל שחרית ביחיד, כדי להתפלל שחרית עם תפילין. אז אני מחכה, אתה מתפלל עם הציבור, אני מחכה, אתה גומר את התפילת 18, אתה חולץ את התפילין, מעביר לי את התפילין, ואז אני מתפלל עם התפילין. אל יאמר אדם, בוא נתפלל קודם כל שחרית, אחר כך אני נר תפילין, נקרא קריאת שמע. יש עניין גדול להתפלל 18 של שחרית עם תפילין. בשביל זה מרן השולחן ערוך התיר לנו להניח תפילין, בין זה עד כדי כך שהתיר לנו אפילו לאחר גאל ישראל. וזה, אתם יודעים כמה מעלה יש בגאל ישראל לסמוך גאולה לתפילה? ובכל זאת התיר לך מרן, אחרי גאל ישראל להניח תפילין, אפילו שזה מפסיק בין גאולה לתפילה, כדי להתפלל 18 עם התפילין. טוב, עניין הבא, מה? לא. ודאי, ודאי, אמרתי. קריאת שמע מניח ולא מברך. מברך רק בין הפרקים. ואם אתה גמרת קריאת שמע שאין יותר בין הפרקים, תניח ולא תברך. מתי תברך? אחרי 18. אחרי התחנון, לא לפני התחנון, אחרי התחנון. גמרת התחנון, אתה משמש בתפילין של יד ושל ראש, תברך אשר קדשנו. וגם תחזיק את הציציות, תברך אשר קדשה. מאוד פשוט. מצוות הציצית והתפילין היא מצווה שמתחדשת כל רגע. כל רגע, כל רגע, כל רגע זה מצווה. כל שנייה זה מצווה. אז מה שלא ברכתי קודם, אני יכול לברך עכשיו, זה גם מצווה. זה עובר לעשייתה נקרא. זה לא מה שהיה קודם רק. טוב, דבר נוסף, שלישי שלמדנו עכשיו בדברי מרן, עניין להפסיק לדבר שבקדושה. אם אני נמצא בקריאת שמע וברכותיה, ואני שומע דברים שבקדושה מהחזן, כמו למשל, אני איחרתי לבית הכנסת ואני מתפלל עכשיו בקריאת שמע וברכותיה, והחזן עכשיו אומר קדושה. אז אני חייב לענות קדושה. החזן אומר קדיש, חייב לענות קדיש. טוב? רגע, רגע, אני מיד אסביר. וגם ברכו את השם המבורך, חייב לענות. עונה לקדיש, קדושה וברכו. עכשיו, מה זה קדושה? קדושה זה רק קדוש וברוך. לא נקדישך ולא ימלוך השם. קדושה זה קדוש וברוך, דבר ראשון. נקדישך זה רק מנהג לומר. יש עדות מסוימות שבכלל לא אומרות נקדישך. רק החזן אומר. ימלוך השם גם כן זה קצת רשות, לא חובה לומר. עיקר הקדושה זה קדוש וברוך. לכן על זה דיברנו. מה זה קדיש? קדיש זה חמישה אמנים ראשונים של הקדיש. אמן יש מרבה מברך, עד מתי צריך לענות? נחלקו בזה הפשטנים או המקובלים. לפי המקובלים, לפי הרב בן איש חי, אם הוא נמצא בקריאת שמע ברכותיה,
יענה את כל הכפחי תיבות, עד האמירן באלמה. אבל לפי הפשטנים לא. הרי כל העניין שצריך להגיד עד האמירן באלמה זה דברי הארי הקדוש. מצד דין הדגמרה, מספיק לענות עד יתברך. אז לכן כתבו הפוסקים, שלפי הפשט, אם אני נמצא בקריאת שמה ברכותיה, שאני עונה אמן יש מרבה, אז אני אענה אמן יש מרבה עד יתברך. אבל זה חידש הרב, חותני עליו השלום, מחדש חידוש, יש הבדל בין, בין הפרקים לבין בתוך הפרק. אם אתה נמצא בין הפרקים, יוצר המאורות, הבוחר בעמו ישראל באהבה, ושומע קדיש, תגיד אמן יש מרבה כל הכפחי תיבות, עד האמירן באלמה. אבל אם אתה נמצא באמצע אהבת עולם, באמצע יוצר אור, באמצע קריאת שמה, ושומע יש מרבה, תגיד יש מרבה מברך, לעולם ולעולמי עלמיה יתברך. אמן גם. כנען, כל החמישה אמנים. איזה חמישה אמנים? הראשון, השני, השלישי, שזה אמן יש מרבה, הרביעי שזה בריחו, החמישי, דאמירן באלמה ואמרו אמן. שאר האמנים, תתקבל, יש למה על ישראל, זה רק מנהג. בוודאי שאסור להפסיק בשביל לענות אותם בקריאת שמה ברכותיה. גם אמן דברכות לא יענה אותם בקריאת שמה ברכותיה. דהיינו, מצוי מאוד שאדם מיחר לתפילה, וחזן מתחיל חזרת השץ. הוא ניצח עכשיו באמצע קריאת שמה ברכותיה. אז מה אמרנו? יענה קדושה. מה זה קדושה? קדוש קדוש ברוך כבוד. טוב, הוא ממשיך הלאה להתפלל. חזן מתחיל להגיד, ברוך אתה השם חיי המתים, ברוך אתה השם מקל הקדוש, ברוך אתה השם חונן הדעת, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. לא יענה אמן, אסור לענות. בין אם הוא נמצא בתוך הפרק, בין אם הוא נמצא בין הפרקים. לדעת האשכנזים, יש שני אמנים שצריך לענות באמן דברכות. שני אמנים. איזה? מקל הקדוש ושומע תפילה. אם אתה שומע חזרת השעת, לפי דעת מנהג בני אשכנז, הם עונים, ברוך אתה השם, מקל הקדוש, אמן. ברוך אתה השם, שומע תפילה, אמן. אבל לדעת מרן לא כך. דעת מרן, מקל הקדוש ושומע תפילה, דינו כדין אמן רגיל, ולא עונה. טוב? עוד דבר, שנייה, כהן, שקראו לו לעלות לתורה, והוא מצב באמצע קריאת שמה ברכותיה. זה לאו דווקא כהן, זה גם ישראל. אתם יודעים שמי שקוראים לו לעלות לתורה ולא עולה, יש עליו כללה. דבר חמור. בגלל זה מנהג הספרדים שלא לקרוא בשם. כדי שלא יהיה מצב שקוראים ולא עולה. כבר היו דברים מעולם, שאנשים נמנעים לעלות מכל מיני סיבות אישיות. צריך לדעת שמי שקוראים לו, זה ביזיון לתורה. והביזיון הזה גורם לו עונש חלילה. לכן, צריך להיזהר. אבל הוא לצערו, קראו לו לעלות התורה, גבאי לא ידע שהוא באמצע קריאת שמה, הוא חשב שהוא גמר את התפילה. הוא נמצא באמצע קריאת שמה ברכותיה. הלכה שאפילו קראו לו בשמו, ליד ספר התורה, לא יעלה. לעומת זאת, אם הוא נמצא עכשיו בפסוקת הזמרה, ויברך דוד, אז ישיר, והוא קראו לו ללות לתורה, יעלה לתורה, יברך ברכה לפניה, ברכה לאחריה, ויקרא את כל הנוסח שבפנים, בין הברכות, למה הוא צריך לקרוא, כי אחרת זה ברכה לבטלה, כבר אמרנו את הדבר, זה מי שעולה לתורה, ולא קורא את הקריאה מתוך הכתב, זה ברכה לבטלה, ולא יצא ידי חובת עלייה לתורה, זה כמו שהוא לא עלה. אז זה לגבי פסוקי דזמרה. לגבי קריאת שמה ברכותיה, העניין הזה הרבה יותר חמור, ואין להפסיק בו, ואפילו אם קראו לו לעלות לתורה, לא יעלה לתורה. כן. לא, לא, קדוש, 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 השם צבאות, מלוך על הארץ כבודו. כל פסוק שלם. לא, לא. לא קדושה של הובה לציון, ולא קדושה של... של זה, של, של קדושה של ואופנים. רק קדושה של חזרת השץ. טוב, בוא נראה מה אומר הבן איש חי, עמוד מספר 3. וכן שלוש תיבות מודים אנחנו לך דווקא, זה שכחתי להגיד. אם הציבור קורע במודים, צריך גם הוא לכרוע ולהגיד מודים אנחנו לך. שלא יהיה נראה ככופר. אפילו שהוא נמצא בקריאת שמה ברכותיה, הרי כל הציבור עכשיו משתחווה ואומר מודים אנחנו לך, נכון? מה זה מודים אנחנו לך? הוא אומר הודעה. אז גם אני צריך להגיד הודעה. אל תצא מן הכלל, שלא יהיה נראה ככופר. לכן, הוא אומר גם מודים אנחנו לך, אבל הוא לא אומר את כל הנוסח. וכן, חמישה אמנים הראשונים של קדיש, אבל שאר אמנים של תתקבל ועל ישראל ויש למה, לא יענה. וכן אמן דברכות. אפילו אמן דאקל הקדוש ואמן דשומע תפילה, לא יענה. ואף אגב דלדעת מרן בקדיש יענה עדית ברך, כבר הוכחתי בספר הקטן מקבציאל,
לדעת רבנו הארי, דיענה עד דאמירן באלמה. וזה עיקר, כמו שכתבתי לאל ביחוד ברוך שאמר. טוב, כבר אמרתי שזה דעתו של הרב בן ישראל לפי המקובלים. אנחנו הולכים לפי הפשט, לפי דעת מרן השולחן ערוך, לא יענה אמן יש מרבה מברך עד יתברך, חוץ מבין הפרקים. בבין הפרקים יענה עד אמירן באלמה. טוב, מה הדין אם בא לו ברכה מבחוץ והוא לא רוצה להפסיד אותה, כמו ברכת הרעמים? ואביא כמה דוגמאות נוספות, שאם הוא יפסיד, אז הוא יפסיד את הברכה. ברכת הרעמים זו ברכה שמצווה עוברת. למה? אתה לא יודע אם יהיה עוד רעם או לא יהיה רעם, אתה לא יודע. אף אחד מאיתנו לא נביא. אז יכול להיות שזו מצווה עוברת. האם בשביל מצווה עוברת מותר להפסיק ולהגיד ברכה באמצע קריאת שמע ברכותיה או לא? בואו תראו, המגן אברהם כתב, מפסיק, ואם פוסק לשאול מפני הכבוד בשר בדם, כבחון מפני כבוד הקדוש ברוך הוא, ומה הייתה מה נראה לי, דים שמע כל רעמים, יפסיק ויברך. הרב מגן אברהם עמד קל וחומר, אמר, אם יתירו להפסיק ולהגיד שלום מפני כבוד בשר ודם, כתוב, שואל מפני אדם חשוב, הוא משיב לכל אדם, כל זה מפני הכבוד. אז מה, כבודו של הקדוש ברוך הוא לא יהיה כמו כבוד בשר ודם חס וחלילה? אז אם עכשיו הקדוש ברוך הוא ישמיע רעם שאנחנו צריכים לברך עליו, זה כבוד השם. אז איך אתה תגיד לי, אני עוסק בקריאת שמע? זה לא מתאים, צריך להפסיק. אבל האמת שיש מקום לטעון שאפשר להפריך את הקל וחומר הזה. למה? מה אתה משווה? פה יש התנגשות בין כבוד השם לבין כבוד בשר ודם. אני עוסק עכשיו בקריאת שמע ברכותיה, זה כבוד השם. בא אדם, לא יודע שאני עוסק בקריאת שמע, אומר לי שלום. צריך להגיד לו שלום. למה? הוא ייפגע, זה כבוד בשר ודם. אז הקדוש ברוך הוא מוותר על כבודו מפני כבוד בשר ודם, כמו שראינו לגבי אברהם אבינו בהכנסת אורחי. טוב, יפה מאוד, כל זה יפה. אבל מה לומד המגן אברהם? שאם יש רעם, צריך להפסיק. זה לא דומה. למה? זה כבוד השם, זה כבוד השם. מה יחזית שזה יותר מזה? מה אני עושה עכשיו בקריאת שמע ברכותיה? זה גם כבוד השם. אז השם אוכל לי. השם משמיע רעם, אבל אני גם עושה בכבוד השם. אני קורא קריאת שמע ברכותיה. זה לא סותר אחד את השני. באמת, הטענה הזאת, טענו כמה אחרונים על הרב מגן אברהם. ספר תבואות שור, דחה אותו בשתי ידיים. אומר, בוודאי, בוודאי שלא יפסיק. רק דברים שבקדושה חמורים, כמו אמן יש מרבה, ברכו, כמו שאמרנו קודם, קדושה, אבל רעמים וכדומה, אפילו שזה כבוד השם, לא יפסיק. אלו דברי התבואות שור. מצינו כן מחלוקת מפורסמת בין המגן אברהם לתבואות שור, האם מפסיק לברכת הרעמים בקריאת שמע ברכותיה, או לא מפסיק. בוא נראה מה כותב על זה הרב ביביע עומר חלק ד'. והנה, אם שכח לברך ברכת התורה, ונזכר בין יוצר המאורות לאהבת עולם. מעשה שהיה, אדם שמיהר לבית הכנסת, ונחפז לבוא והתחיל בתפילה. דילג על ברכות השחר. טוב, ברכות השחר אפשר להשלים, אבל ברכות התורה אי אפשר להשלים. למה? יוצא באהבת עולם. יפה מאוד אמר. יוצא באהבת עולם. אז יש לו הפסד. פה יש לך ברכות התורה שאתה חייב, ואם אתה תתחיל אהבת עולם ותתחיל קריאת שמע, אתה תפסיד ברכות התורה. אז יש מקום להגיד שעדיף להגיד ברכות התורה בתוך קריאת שמע וברכותיה. תראו מה הוא אומר. לפי עניות דעתי נראה, שמכיוון שאחר ברכת אהבת העולם לא יוכל עוד לברך ברכות התורה, הווה למצווה עוברת, ויברכנה בין הפרקים לפני ברכת אהבת עולם. אז הרב מכריע שיברך ברכות התורה לאחר שהוא אמר יוצר המאורות, לפני שהתחיל אהבת עולם. זה הזמן. ולכאורה יש סימוכין לזה ממה שכתב המגן אברהם, שאם שמע כל רעמים באמצע קריאת שמע וברכותיה, יפסיק ויברך. וכן כתב הבני חיה בשם חוקי חיים, וכן פסק בשולחן ערוך הגרז ובתוספות רבי עקיבא איגר, וכן כתב ערך השולחן, מאמר מרדכי, יד אהרון, ערוך השולחן, תפארת ישראל. והן אמת שלעומתם ישנם הרבה אחרונים שהסכימו לתבואות שור שכתב שאין להפסיק בזה, ומכללם רבי יהודה עייש, הרב חידה מחזיק ברכה, קשר גודל, נהר שלום, מגן גיבורים ועוד. מכל מקום נראה, ובבין הפרקים מיה יש לסמוך על כל הני רבבת דלאל במצווה עוברת כאיגבנה. אז הרב עושה כמין פשרה,
מחלוקת בין התבואות שור לבין המגן אברהם, האם מפסיק למצווה עוברת בקריאת שמע וברכותיה או לא, בא הרב אומר, אני עושה פשרה. בתוך הפרק לא יפסיק, בבין הפרקים יפסיק. ולכן, אם בא לך עכשיו רעם, ואתה רוצה לברך, תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא באמצע הפרק, אל תפסיק. אם אתה נמצא בבין הפרקים, תפסיק. והוא הדין לברכות התורה. מי שנזכר שלא אמר ברכות התורה, וחושש אם הוא יתחיל אהבת עולם, הוא יפסיד ברכות התורה, תברך ברכות התורה לאחר יוצר המאורות, כי זה נקרא בין הפרקים. כן, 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 אני מיד אדבר על השתבח ואני אסביר מה ההבדל. וכן כתב הנודע ביהודה כמה חלק אורח חיים בעניין ברכת הלבנה באמצע קריאת שמע. זה לא מצוי כל כך שברכת הלבנה זה על השנייה, מצווה עוברת. תארו לעצמכם שיש עכשיו תתוו ימים מהמולד. הרי זמן ברכת הלבנה זה תתוו ימים מהמולד מעת לעת. לא מודדים את זה לפי יום, אלא לפי שעות. אז אם אתה יודע שהמולד היה בשעה 8:30 בערב, כן? ועברו תתוו ימים מהמולד, שבוע שעבר היה המולד ביום שלישי בערב. תתוו ימים מהמולד, ביום, כן, ביום רביעי בערב, יהיה לך בשעה 7:30, יעברו תתוו ימים. והוא באמצע קריאת שמע, מסתכל על השעון, וואי, 8:30 בדיוק. עוד דקה יש לי לעבור את הזמן. עכשיו אני באמצע קריאת שמע ברכותיה. אם אני אגיד כל ברכות קריאת שמע, יגיד גאל ישראל, יגיד שומר את עמו ישראל לעד, יפסיד ברכת הלבנה. אומר הנודע ביהודה, יפסיק ויאמר ברכת הלבנה. אבל הרב מכריע רק בבין הפרקים, לא בתוך הפרק. וזה מה שהוא כותב. והזמן שברכת הלבנה עומד להסתיים, שבאנו למחלוקת המגן אברהם והבכור שור, הוא כדאי, הוא המגן אברהם, לסמוך עליו בשעת הדחק ולהפסיק. ואם אפשר, יפסיק רק בבין הפרקים, אין שם. גם חיי האדם הכריע להקל בבין הפרקים, וכן יראה דעת המשנה ברורה, מעתה הוא הדין לברכות התורה, שאם לא עכשיו ומתי. מסקנת הרב, בין הפרקים כן, ולאחר מכן לא. עכשיו לגבי ברכת השתבח, אתה שאלת שאלה יפה, וזו התשובה הנוספת של הרב, ביבי עומר חלק וב, לגבי ברכת השתבח. ומעתה בנידון דדן, שאין עצה להניח ברכת השתבח לאחר התפילה, כן מה שפסק לברכי יוסף. במעשה, באחד, שכאשר הגיע לשירה חדשה, הוציאו ספר תורה מההיכל. הוא פסק להסתכל ולהשתחוות מול הספר תורה. ואחר כך נתבלבל, ולא סיים הברכה, והתחיל תפילת 18. ונזכר באמצע 18, שמעתם את המקרה? הוא היה אוחז, שירה חדשה שיבחו גאולים, לפני ברוך אתה השם גאל ישראל, הוציאו ספר תורה, קרא לפני הספר תורה, ושכח שהוא באמצע ברכת גאל ישראל, הוא עוד לא סיים גאל ישראל. הוא חשב שהוא סיים גאל ישראל, התחיל השם שפתי תפתח. השם שפתי תפתח. באמצע 18. באמצע 18 הוא נזכר שהוא לא אמר גאל ישראל. טוב, אין מה לעשות באמצע 18. המחדש הרב חידה, שאחרי 18 הוא יברך את ברכת ויציב מתחילתה. יגיד כל ברכת ויציב ונכון וקיים וישר, ועזרת אבותינו אותה ומעולם, ברוך אתה השם, גאל ישראל. ברכה שלמה עם הסיומת שלה. למה? כי החידוש כאן, שברכות קריאת שמע, אפשר לומר אותם גם בנפרד, כל ברכה בפני עצמה בדיעבד. אז בעצם חסרה לו ברכה, בתוך ארבע ברכות של ברכות קריאת שמע, חסרה לו ברכת עזרת אבותינו, ויציב ונכון. הברכה היא לא רק הקטע הראשון, בעצם העיקר זה החתימה. אם לא אמרת את החתימה, כמו שלא ברכת. לכן אתה תחזור ותאמר ויציב על הסדר, ותאמר ותסיים, ברוך אתה השם גאל ישראל, זה יועיל לך. אבל כל זה, אומר הרב, דווקא לגבי ברכת עזרת אבותינו. אבל לא כנדין לגבי ברכת השתבח. ניקח דוגמה. אם אדם התבלבל בפסוקי דזמרה. הוא היה באז ישיר, והציבור ברכו את השם המבורך, התחילו יוצרו. הוא נסחף אחריהם, התחיל יוצרו. תוך כדי שהוא אומר יוצרו, הוא נזכר שלא אמר השתבח. פה פוסק הרב, שהוא חייב להפסיק ביוצר המאורות, בין הפרקים, ושם לומר ברכת השתבח. מה ההבדל בין השתבח לבין ברכת עזרת אבותינו, ויציב, שברכת ויציב אמר הרב חידה, תגיד אותה אחרי 18, ואילו השתבח אי אפשר, ההבדל הוא פשוט. ברכת השתבח דינה להיאמר לפני תפילת 18, ואם התחלת 18 ולא אמרת השתבח, הפסדת את ברכת השתבח. זה מעוות, לא יוכל לתקון. לעומת זאת, ברכת קריאת שמע, אחת מהברכות, עזרת אבותינו ויציב, ברוך אתה השם גאל ישראל,
אפילו שהתפללת 18, הברכה עדיין קיימת. לכן, אפילו אחרי 18 אתה יכול לומר, זה לא נקרא מצווה עוברת. מה שאין כן ברכת השתבח, נקראת מצווה עוברת. לכן, חוזרים על הכלל שאמרנו. מותר לאדם להפסיק בבין הפרקים של קריאת שמע כדי להשלים מצווה עוברת. עכשיו פה, ברכת השתבח בשבילו היא מצווה עוברת. כי אם הוא ימשיך ויתחיל את ה-18, המצווה תיעלם לו, הוא יפסיד אותה. לכן אומרים לך, תפסיק בבין הפרקים ותברך ברכת השתבח. בוא נראה את זה בפנים. נתחיל מתחילה. ומעטה בנידון דידן שאין עצה להניח ברכת השתבח לאחר התפילה, כן מה שפסק הברכי יוסף. במעשה באחד שכאשר הגיע לשירה חדשה, הוציאו ספר תורה מהאכל, הוא פסק להסתכל ולהשתחוות מול הספר תורה. ואחר כך נתבלבל ולא סיים הברכה והתחיל תפילת 18, ונזכר באמצע 18, והורה שאחר התפילה יחזור ויאמר פסוקי קריאת שמע, ואמת ויציב, עד ברוך אתה השם גאל ישראל, עד כאן. דשני הכה, נקיים אליהם בשולחן ערוך, סימן נ"ב, שאם לא היה לו שהות לומר פסוקי דזמרה כדי להתפלל עם הציבור, אינו יכול לברך ברוך שאמר והשתבח על הזמירות שאמרם אחר התפילה. שלא תקנו לאומרם בברכה, דהיינו ברוך שאמר והשתבח, אלא קודם התפילה. ומקור דבר הזה מהגאונים, כמובן בבית יוסף שם. אם כן נמצא, שיסיד הברכה לגמרי. אבל כן, יש להורות שיאמר ברכת השתבח בין הפרקים, כלומר, אחר שיסיים ברוך אתה השם יוצר המאורות, ודברי שבח שאמר בברכת יוצר, לא חשיבי הפסק בין פסוקי דזמרה להשתבח, שהכל שבח והודעה לשם יתברך. טוב? בוא, עניין הבא, שהוא בעצם הכל בעניין אחד, עניין לסמוך גאולה לתפילה. נו, נו. לא. קודם כל אתה לא מפסיד את הברכה, זה אמן לברכות, כי תקנו בפורש, אמן לברכות לא עונים, זה לא נקרא מצווה עוברת. אמן לברכות הוא לא כל כך חשוב כמו מצווה, פחות חשוב ממצווה עוברת. הוא שואל למה אמן לברכות לא נקרא מצווה עוברת. אם הגדרת פה שמצווה עוברת מותר להפסיק באמצע קריאת שמע, ופחות בבין הפרקים, מדוע לא יתירו לענות אמן לברכות, זה גם נקרא מצווה עוברת, זה השאלה שהוא שואל. כנראה חזל לא יחשיבו את זה בדרגה כמו מצווה עוברת שהוא מפסיד. טוב. חכמנו תקנו לנו בתפילת שחרית לסמוך גאולה לתפילה, כן, כולם יודעים, ולכן צריך להקפיד ברוך אתה השם גאל ישראל, השם שפתיי תפתח, ולא יפסיק אפילו בנשימה, ממש ברצף גמור. וכל כל כך למה? מצאו לזה סמך בכתובים. בפסוק כתוב בפרק י' בתהילים, השם צורי וגואלי, ואחר כך מיד אחר כך פרק כף, למזח ינחה השם ביום צרה. מה זה הקשר ביניהם? ועומד אותך שגואלי הולך יחד עם תפילה, השם צורי וגואלי הולך יחד עם תפילה. בואו נראה דברי מרן, סימן סמך ו'. צריך לסמוך גאולה לתפילה ולא יפסיק לאחר שאמר גאל ישראל. רק אם יראו אונס שלא יניח תפילים ונזדמנו לו בין גאולה לתפילה, מניח אז ולא יברך עליהם עד אחר שיתפלל. אבל תלית לא יניח אז. ראיתם? מרן שולחן ערוך אומר שאפילו להניח, להתעטף בתלית הוא לא יתעטף. התפלל 18 בלי תלית. למה? כי זה פחות חשוב מתפילין. וזה גם הפסק. ואם עד שלא אמר גאל ישראל נזדמנו לו תלית ותפילין, מניחם ולא יברך עליהם עד אחר התפילה. הגאה, ויש אומרים שקודם גאל ישראל יברך על התפילין והכי נהוג, כבר אמרנו את זה קודם. סעיף הבא. אין לענות קדיש וקדושה בין גאולה לתפילה. וכיצד עושה? ממתין בשירה חדשה כדי לענות. אז אם אדם אמר ברוך אתה השם גאל ישראל ושומע אמן יש מרבה, אסור לענות. אלו דברי מרן. אמר גאל ישראל, ושומע אמן יש מרבה, אסור לענות. עכשיו תענו לי, אתם, אם אני אמרתי ברוך אתה השם לפני שאמרתי גאל ישראל, ושמעתי אמן יש מרבה, יענה או לא יענה? לא יענה, שנייה. מי שצובר אחרת? לא. למה לא יענה? יראה. אבל זה לא, הבעיה היא גאולה לתפילה, אבל עדיין לא אמרתי גאולה. לא אמרתי גאולה, אמרתי רק ברוך אתה השם. אמרתי רק ברוך אתה השם, למה לא יענה? מה? אז מה? זה בגלל שהתחלת? זה לא הסברה. לא בגלל ש... זה אני אסביר. עכשיו תקשיב. כי אם אדם אומר ברוך אתה השם, ולא חתם את הברכה, ולא התחיל בברכה,
ומיד מפסיק, למני יש מרבה? אז כל אמירת ברוך אתה השם זה ברכה לבטלה. פשוט כאילו אמרת סתם, שם שמיים לבטלה. אין לזה שום ערך. וזה ברכה לבטלה, זה חמור מאוד. לכן, האיסור של להגיד ברכה לבטלה כל כך חמור, שגם המני יש מרבה. כמה שהוא חשוב, נעצר מולו. הדין הזה נאמר לא רק בגאל ישראל. אני רוצה לשתות מים, כנל, אותו הדבר. הרמתי כוס מים, ואני מברך. ברוך אתה השם! בא לברך שהכל נהיה בדברו. ואני שומע עכשיו המני יש מרבה, אסור לי לענות. למה, איפה אני אענה? השם, זה ברכה לבטלה. אלוקנו, זה גם ברכה לבטלה. עדיין הברכה לא חלה. שהכל, אחרי שאמרתי שהכל, עדיין הברכה לא חלה. מה זה? ברוך אתה השם, מכיר ממך עולם שהכל. מה זה? יש משמעות לדברים? אין משמעות. נהיה, עדיין אין משמעות. בדברו יש משמעות. אבל אז, אם אני אענה, מה יקרה? מה יקרה אז? אז אני אפסיד את הברכה ממה נפשך. בקיצור, אם אדם מפסיד ברכה לבטלה, אסור לענות, קדיש וקדושה. זה הפשט. אז לכן, ברור, ברור כשמש בצהריים, שאם רק אני אוכל וברוך אתה השם, ודאי שאסור לענות. אלא החידוש כאן, שאפילו אם כבר גמרתי ואמרתי גאל ישראל, שפה הברכה כבר חלה, פה אין לי ברכה לבטלה. אבל ידין לסמוך גאולה לתפילה, יותר חמור, מעניין המני יש מרבה. כל כך זה חשוב, שלא תענה המני יש מרבה. זה כבר חידוש אחר. אבל לפני גאל ישראל, זה פשיטה או פשיטה או פשיטה שאסור לענות. כי זה מבטל את הברכה לגמרי. טוב, כן? בשביל להגיד באמצע 18, זה רעיון, הוא מציע הצעה כזו, שהוא יגיד ברוך אתה השם למדני חוקיך, שזה לא יקרה ברכה לבטלה, זה יקרה הפסק אמנם, אבל מותר להפסיק בשביל להגיד המני יש מרבה. אז מילא, אז אם אני נמצא בשתייה של משקה, זה מצוין. אם אני שם מרים כוס לשתות משקה, ברוך אתה השם, ואני שומע קדיש, ואני צריך לענות המני יש מרבה, מצוין שיגיד למדני חוקיך, זה טוב. אבל בקריאת שמע, מה זה טוב שיגיד למדני חוקיך? זה גוף שאתה אומר, ברוך אתה השם למדני חוקיך, זה גוף ההפסק. מי יתיר לך להגיד למדני חוקיך? בשביל להגיד המני יש מרבה, עצם המני יש מרבה מותר להפסיק, אבל להגיד פסוק אחר בשבילו, אז עדיף שלא יאמר. אבל אתה צודק, בברכת שהכל, אם אני רק אוחז בברכת שהכל, ברוך אתה השם, יאמר למדני חוקיך. אבל אם אמרתי, ברוך אתה השם אלוקנו, אין מה לעשות. אסור לענות. טוב, בואו תראו מה כותב הרמה. הרמה מחדש פה חידוש גדול בסימן קוף י' א'. צריך לסמוך גאולה לתפילה, ולא יפסיק ביניהם, אפילו באמן אחר גאל ישראל, ולא בשום פסוק. חוץ מהשם שפתי תפתח. הרמה כתב הגאה, יש אומרים שמותר לענות אמן על גאל ישראל, וכן נוהגים. טוב, הרמה לשיטתו אומר שעל הברכה עצמה מותר לענות אמן, זה לא נקרא הפסק, זה מנהג האשכנזים. ויש אומרים, הדי צריך לסמוך גאולה לתפילה, היינו דווקא ביום חול, או ביום טוב. אבל בשבת אין צריך. זה תמה, זה בעינן, למסמך גאולה לתפילה, בשום דכתיב, יענך השם ביום צרה. זה סמיך לי, יהול רצון עם רפי, וגאול בפניך השם צורי וגואלי. זאת אומרת, יהול רצון זה תפילה, וגואלי זה גאולה. אז מה הפסוק אומר? יהול רצון עם רפי זה תפילה, השם צורי וגואלי זו גאולה. מפה שצריך להסמיך גאולה לתפילה. אבל מיד אחר כך כתוב, יענך השם ביום צרה. אומרים חז"ל, ללמד אותך, שרק ביום צרה צריך לסמוך גאולה לתפילה. יום חול זה יום צרה חלילה, זה לא יום טוב. אבל שבת זה לא יום צרה, אם זה לא יום צרה, לא צריך לסמוך גאולה לתפילה. זה הסמכתא שהביאו הראשונים, שלא צריך ביום שבת לסמוך גאולה לתפילה. כך מביא הרמה. אבל צריך לדעת שהרבה ראשונים חולקים. למשל, תרומת הדשן,